אישה, אני נקבה, בלי יכולת להביא ילדים. זה שאלות כמו כולם, זה היה ברור. אני חושבת, מגיל מאוד מאוד צעיר, אני חושבת גיל 2.5 או 3. ככה, יש לי את זה, ביי. אני לא אכפת לי ממני, אני רוצה שלילדים יישאר את הסבבה. אני, לדוגמה, אם שלי רוצתה בת. כן, לא? קח 30 שנה בפירות. העיניים שלהם, העיניים שלהם משדרות לי. תמצצי לי. מתי תמצצי לי כבר? זאת בעצם פעם שלישית שלי פה בתאילנד. חלק מהמסע הזה, כאילו אם כבר אני פה, אז אי אפשר בלי לבקר את האלוהים שלי שבמעתי, שימצא בית שנה בורי, ואנחנו ניסע אליו, והזדמנות כזאת להסתכל לו בעיניים, להגיד לו תודה, קודם.